בבקתה המטה ליפול, בקצה היער, בעל ואישה היו נואשים. האישה בדיוק ילדה את הילד ה-13 שלהם, ולמשפחה הגדלה נגמר האוכל והכסף במהירות. האב שוטט לתוך היער כדי לחשוב על הבעיה. אחרי שעות שבילה בשיטוט בין העצים, הוא נתקל בשתי צלליות מוצלות. הדמות הראשונה נראתה כמו האל של האדם, בעוד השנייה דמתה לשטן. שתי הדמויות הציעו להקל על העול של האדם ולהיות הסנדקים של הילד האחרון שלו. אבל האיש סירב להצעה. הוא לא יפקיד את בנו בידי אלה שדנים את החיים האנושיים. הוא נכנס עמוק יותר לסבך. פה, בחלק העמוק ביותר של היער, האב זיהה דמות שלישית. עיניו שקועות בפניו הכחושות, שהעלו חיוך עקום. זה היה המוות עצמו, שבא להציע את שירותיו כסנדק. הוא הבטיח לחזור כשהילד יגדל, כדי להביא לו אושר ושגשוג. האב שידע שכל האנשים שווים בעיני המוות, קיבל את הצעתו. שנים מאוחר יותר, כשהילד גדל לאיש צעיר ושאפתן, סנדקו השלדי הגיע לביקור המובטח. בידו המיובלת החזיק בקבוק שהכיל תרופה לכל מחלות האדם. המוות הביא את הבקבוק לבין הסנדקאות שלו, והבטיח להפוך אותו לרופא מוצלח. אבל השיקוי החזק הגיע עם חוקים נוקשים. אם בן הסנדקאות שלו נתקל באדם חולה, והמוות ריחף מעל קצה המיטה שלהם, הרופא יוכל לרפא אותם, עם רק מעט מאדי התרופה. אבל אם המוות היה למרגלות המיטה, הוא כבר טבע את החולה לעצמו. והרופא לא יכל לעשות דבר עבורם. עם הזמן, השיקוי החזק של הרופא והאינסטינקטים המחודדים הפכו לידועים ברחבי הארץ. הוא נהפך לעשיר וידוע, ונפטר מהקשיים של תחילת חייו. כשהמלך חלה, הוא זימן את הרופא הנודע לטפל בו. הרופא נלקח לארמון, מוכן להציג את כישוריו. אבל כשהוא נכנס לחדרו של המלך, לצערו ראה את המוות למרגלות המיטה. הרופא בנואשות רצה את התהילה של הצלת המלך, אפילו אם זה אמר להונות את סנדקו. אז הוא סובב במהירות את המיטה ושינה את מיקומו של המוות, מה שאפשר לרופא לתת את התרופה. המוות זעם. הוא הזהיר את בן סנדקותו היהיר שאם ירמה את המוות שוב, הוא ישלם על כך בחייו. המוות והרופא המשיכו במסעותיהם. אחרי זמן מסוים, שליחו של המלך הגיע לאסוף את הרופא שוב. הנסיכה הייתה ממש חולה, והמלך הבטיח אושר עצום למי שירפא אותה. הרופא ניגש לחדר הנסיכה עם זהב בעיניו. אבל עם הגעתו לנסיכה הישנה, החמדנות שלו נעלמה. הוא נפעם מיופייה, ולא שם לב שהמוות ערב לרגליה. הוא ריפא במהירות את הנסיכה. אבל לפני שיכלה אפילו למלמל תודה, המוות גרר את בן סנדקותו המאוהב משם. מיד הארמון התפורר סביבם. הרופא מצא את עצמו במערה עצומה, מכוסה באין ספור נרות מרצדים. כל אחד מייצג אורך חיים. כעונש של הניסיון המטופש של בן סנדקותו לשלוט במוות, המוות התיך את הנר שלו לפתיל. כשהוא רואה את אורו שלו נעלם, הרופא הרגיש את הפחד שראה פעמים רבות בעיני חוליו. בייאושו, הוא התחנן בפני המוות להעביר את אורו הגובע לנר חדש. סנדקו שקל את בקשתו, אבל הבגידה של הרופא הייתה גדולה מדי. הוא שחרר את אחיזתו הגרמית, והנר של בן סנדקותו נפל לרצפה. המוות עמד ללא ניע, פרצופו הבלתי נתפס מקובל על האהבה עקבה. עד שכל מה שנשאר מהרופא היה אבחת עשן. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. לעולם אל תחמיצו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.